בואו נכין משהו בריא. בואו נכין שוגי, אבל תקשיבו טוב, עם אגוזים ופיצוחים וכל מיני דברים טובים. ושוקולד כזה טוב, אני אומרת לכם, אימאלה של מתכון, מה שצריך, את השוקולד מריר, כדאי 60%, ממסה אותו ככה עם קצת שמן, וברגע שהוא נמס, מוסיפה לו חצי כוס של טחינה גולמית. ואז אני מוסיפה לו המון פיצוחים. במקום כל הקורנפלקס והפצפוצי אורז, אני שמה רק פיצוחים ואגוזים ופיסטוקים וחמוציות וקוקוס וסומסום וכל הדברים הבריאים אז והטובים שיש, ומערבבת הכל ביחד. משטחת את זה ככה על תבנית, שמה עוד פיצוחים כזה שיש לי מלמעלה, ונותת לזה פשוט להיכנס למקרר או למקפיא עד שזה מתייצב. ואז אני חותכת את זה לאצבעות דקות כאלה. אתם רואים? עכשיו, מה יפה בזה? תקשיבו שאין דברים כאלה. כשלוקחים חתיכה, רואים בפנים את כל האגוזים, ויש לזה ביס. וואו, תקשיבו, זה כל כך טעים, אימאלה ואבאלה. המתכון המלא והכתוב נמצא אצלי באתר, לכו תכינו את זה עכשיו.